עלה בידי להרכיב ממשלה שתדאג לכל אזרחי ישראל. ישראל היום היא מדינה בתהליך של הלאמה קיצונית, השתלטות של מונחים ששייכים באמת לשלטון פשיסטי, הדיון במנהיג אחד, במפלגה אחת, בהקצנה לאומנית רדיקלית, בפנייה כנגד האחר, והאחר עכשיו מתחיל לקבל סממנים מאוד ברורים. אין ספק, אני חושב שהתהליך היה מזמן שם. הוא התחיל בעצם כתהליך של דה-לגיטימציה של חלקים גדולים מאוד מהציבור האזרחים הישראלי, כן? ואני בראש ובראשונה חושב כמובן על 20% מהמדינה הזאת שהוא דובר ערבית. המרכז הליברלי קיבל את שיח הדה-לגיטימציה של הימין, גם הימין הקיצוני, הרדיקלי, הלאומני ואפילו הגזעני. המערכת הפשיסטית מתקדמת בהדרגה. כשהיא מצליחה לערער על הלגיטימציה של מערכת המשפט להיאבק בכלים דמוקרטיים, בכלים של חוקה דמוקרטית, מערכת המשפט בעצם הופכת להיות משרתת של כלי אפליה ודיכוי. כל שופט חייב להבין שברגע שהוא מבין, שהוא מקבל איזה שהם כלים שהם מפרידים בין יהודי וערבי, בין אישה וגבר, בין גיי ובין סטרייט, הם מקבלים את נקודת הסיום, ונקודת הסיום יכולה להיות כל נקודת סיום. במקרה של גרמניה הנאצית היא הייתה מחנות ריכוז. מההבנה שלי בתור היסטוריון, אנחנו בעצם צריכים לתקוף את רעיון הדה-לגיטימציה מהבסיס שלו. אנחנו צריכים לייצר איזשהו מבנה של מטריה. כל חלקי השמאל, כל המתנגדים לפשיזם מאוגדים תחת מטריה אחת ונאבקים יחד. כל דרך אחרת נועדה להיכשל. שלושה עקרונות תחת אותה מטריה. מרי אזרחי, שיתוף פעולה וועדות מעקב. במונחים של היסטוריון של תנועות פשיסטיות, אחד הדברים שאני שם לב אליהם זה מה שאנחנו קוראים התופעה של ה-bystanders, או תופעה של complicity, תופעה של שיתוף פעולה. אלה המקומות שבהם כשאוכלוסייה בעצם מקבלת את כלי את השיח של הדה-לגיטימציה, היא לא מצליחה לייצר אלטרנטיבה, נוצר שיח של איומים, שיח של הפחדות, שיח של השתקה, ואז המשחק בעצם עבד. עלה בידי להקים ממשלה שתדאג לכל אזרחי ישראל.